ערוץ דיסני שלום. מתי משדרים שוב את העולם של ריילי? חולה על סברינה קרפנטר. ריילי שולטת. העולם של ריילי סדרה מוש. פארקר מריילי הכי קורח. תחזירו את העולם של ריילי, פליז. אתם בחרתם. Yep. ובינואר, העולם של ריילי, עם כל הפרקים וכל העונות של החברות הכי טובות. אתם בחרתם, העולם של ריילי, בינואר, רק בדיסני VOD.